היי נשים, טוב, אז אחרי המון המון זמן שלא העליתי סרטון שלי לערוץ יוטיוב שלי החלטתי לעדכן ולחזור עם משהו הכי כיף בעולם. לפני 4 ימים אני פגשתי את אחד מהאידולים שלי, את אחד מארבעת המפגרים האלה. אתם רואים אותו? פגשתי את ג'יימס. ג'יימס בא לישראל והחלטתי שלא משנה מה, אני אעשה הכל כדי לפגוש אותו, כי סוף סוף יש לי הזדמנות לפגוש את אחד מארבעת אנשים שהציל לי את החיים. הרגשתי שאני עוד חייבת את זה לעדן של לפני כמה שנים, כי התחלתי להריץ אותם לפני 4 שנים כמעט, והרגשתי שאני חייבת לעשות את זה. אז במהלך כל הזמן שחיכיתי לו בשדה תעופה, שזה היה המון זמן, החלטתי לצלם כמה סרטונים, וחשבתי לעשות מזה סרטון אחד גדול, שאם ובאמת יצא שאני אפגוש אותו כמו שבאמת קרה, אז שהכל איכשהו יהיה לי מתועד, וכמה שחיכיתי וכמה שהיה נוראי, בסופו של דבר יצא מזה משהו טוב. אז תהנו. היי אנשים, עכשיו בערך 8:30, מוצאי שבת, הולכים לפגוש את ג'יימס. אני הולכת עם אורטל ושנל, אני נפגשת איתם באזריאלי, ובסביבות 12 בלילה אנחנו עולות על הרכבת האחרונה לנתב"ג. הכנתי שלט, הכל כבר מוכן, מתנה לג'יימס, הכל, והעיקר פשוט לפגוש אותו, מבחינתנו לחכות המון זמן שם. כבר לקחתי סנדוויצ'ים, לקחתי כסף לאוכל שם, לקחתי ספרים ללמוד, ומקווים לראות אותו כמה שיותר. אוקיי, אז היי אנשים, אני בתחנת רכבת באזריאלי, עם אורטל ועם שנל, ואנחנו מחכות לרכבת לנסוע לנתב"ג, עוד מעט 12 בלילה, ובתקווה לפגוש את ג'יימס. טוב, אנחנו בנתב"ג, השעה קצת אחרי 12, מחכים לג'יימס. הבאנו אוכל, אנחנו הולכים להישאר פה כל הלילה, מקווים שג'יימס יבוא כמה שיותר מהר. נעדכן בהמשך, ביי! אוקיי, אז השעה כמעט 3:30 בלילה, אנחנו לא נרדמנו בהפתעה. מחכים לג'יימס, מאוד מאוד מקווים שהוא יגיע בטיסה של 4:40 לפנות בוקר, כדי שנוכל לראות אותו סוף סוף ולחבק אותו, ומתרגשים ושיבוא כבר, כי אנחנו מתים פה מהתרגשות. אנשים, עכשיו קצת אחרי 4 ואנחנו ממש ממש בלחץ שאולי הוא פה וכאילו הוא עוד מעט יגיע, ואני פשוט קניתי זר כי היה לי משעמם, עזבו, ואני ממש ממש מקווה שהוא יבוא כבר, כי אני לא יכולה יותר, ואני באמת כבר לראות אותו ולחבק אותו, ואני סתם חופרת לכם עכשיו ואני אמשיך אחר כך, ביי. אוקיי, אומייגאד, בעוד 20 דקות בערך הוא מגיע לפה, הטיסה מפריז קצת התעכבה ברבע שעה, ואני ממש ממש מקווה שהוא עליה, אני פשוט לא יכולה לשמור את זה כבר בתוכי, אני ממש מתחרפנת. ג'יימס, בבקשה תבוא בטיסה הזאת. אז חיכינו וחיכינו וחיכינו, ובסוף הוא לא בא. ועכשיו כבר 7:00 בבוקר, אחרי יותר מדי שעות בלי שינה, אנחנו חוזרים הביתה. ונחזור לפה ב4:00 אחר הצהריים, כי ראינו שעולה תמונה לסנאפצ'אט. בזבזנו פה 7 שעות מהחיים שלנו, אבל האמת שזה היה קצת שווה את זה. הכל בשביל ג'יימס. אוקיי, אז השעה 9:10 בבוקר. החלטנו להישאר, כי יש סיכוי קטן שהוא יבוא ואנחנו אפילו לא רוצות לפספס את זה. ירדנו לתחנת רכבת ואז פשוט התחרטנו. אז החזירו לנו את הכסף על הכרטיסים, ואני יושבת פה על הרצפה בנתב"ג, מחכה לג'יימס, תבוא כבר! אוקיי, אז היי אנשים, השעה עכשיו 12:17, עדיין מחכים לג'יימס, כבר עברו יותר מ-12 שעות שאנחנו פה, וגם אומרים פה, היי, אנחנו עומדים ביוטכנולוגיה, זה ממש עצוב, שזה מה שאני עושה עד שג'יימס בא פשוט, ומקווים לפגוש אותו כמה שיותר מהר. אוקיי, היי אנשים, עכשיו 14:40, אני פה כבר יותר מ-14.5 שעות, אומרי הביא לי שמיכה, אז אני בסדר, אני לא מתה מקור, אבל... אנחנו לא יכולים כבר לחכות, כל כך הרבה אנשים עובדים פה כל הזמן, וכאילו כל פעם חושבים שזה אולי ג'יימס, וכבר התחילו לבוא הרבה אנשים, וזוכרים כשאני ואורטל ושנל רק היינו פה. טוב, תאכלו לי בהצלחה לפלוש את זה, ביי. ואל, השעה כבר 16:00 אחר הצהריים. ג'יימס עדיין לא בא ואנחנו עדיין מחכים. אני פה כבר 16 שעות. אוקיי, טוב, אז אנחנו חיכינו לטיסה של 16:55 אחר הצהריים. ועכשיו התעדכן שהיא מאחרת ב1:03. אז אני ממש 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 מקווה שתגיע כבר ג'יימס, כי אני לא יכולה יותר. אוקיי, השעה 17:30, ג'יימס אמור לנחות ברגעים אלה, או בטיסה הבאה שבאה עוד 30 דקות, כל הרעש של הספורט, ואנחנו פשוט הולכים ליהנות, אנחנו ממש מתרגשים.
אז אחרי המון התרגשות וציפייה ענקית שהוא הגיע בטוח בטיסה הזאת, הוא לא הגיע. החלטתי להישאר עוד, כי פשוט לא רציתי לפספס אותו. אחרי כל כך הרבה זמן שאני מחכה, לא רציתי לפספס אותו. ואז בסביבות 8 בערב הוא העלה את הסרטון הבא. אז כל מה שבעצם קרה בסרטון זה שהוא עם בן דוד שלו במכונית, וכמה דקות אחרי זה הוא העלה תמונה מאותה סיטואציה באינסטגרם, שהוא פשוט אומר שהוא הרגע הגיע ללוס אנג'לס, כנראה מניו יורק, והוא ובן דוד שלו בדרך רק לנמל תעופה בלוס אנג'לס. התחושה הייתה נוראית. תחשבו מה זה לחכות 20 שעות, לא לישון, בקושי לאכול, לעמוד כל הזמן כי אתה בלחץ שאולי הוא יגיע בטיסה הזאת, וכנראה הוא אולי עשה עצירת ביניים באיזה מקום באירופה, אז הוא יכול להגיע בכל טיסה. תחשבו איך זה להיות בתחושה של אתם פאקינג 20 שעות בשדה תעופה, מחכים, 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 ואז פתאום אתם מגלים שהוא לא מגיע באותו יום בכלל. וכן, אז התחושה הייתה נוראית, בכיתי במשך שעתיים, כי ידעתי ש... לפי מה שאנחנו צופים, הטיסה שלו אמורה להגיע למחרת, הטיסה נוחתת ברבע לשתיים בצהריים. הבגרות שלי בביוטכנולוגיה שאמורה להיות למחרת, היא נגמרת בשתיים וחצי. ועוד נסיעה לשדה תעופה, ואתם יודעים, לחץ. בכיתי שעתיים לעומרי, חבר שלי למי שעדיין לא יודע, ופשוט החלטתי, ממש הלכתי לרעיון הזה, אני לא ניגשת לבגרות, אני הולכת לפגוש אותו. זה היה כל כך חשוב לי, אתם מבינים עד כמה זה היה חשוב לי לפגוש אותו? אז הלכתי לעומרי, הלכתי לישון אצלו, ולפני זה עשינו הסכם. כשאני אגש לבגרות, אני אגיש אותה לא משנה מה בשעה 2 בצהריים, אחד ההורים שלי יחכה לי ליד בית הספר, והקפיצו אותי לשדה תעופה מהר, ואני אספיק לפגוש אותו. אז כן, הסכמתי. ואני ועומרי הלכנו לישון, קמנו בסביבות 5 בבוקר כדי ללמוד ביום שני. כי כן למדתי, אבל הייתי עדיין, היה נשאר עוד חומר, ובכל זאת הייתי 20 שעות בשדה תעופה, ובהתרגשות לא הצלחתי ממש ללמוד. אז ניגשתי לבגרות, וכל הזמן הייתי בלחץ של וואו, מה יקרה אם אני לא אספיק, מה יקרה אם אני אפספס אותו בכמה דקות. אז פשוט סיימתי את הבגרות במשהו כמו 50 דקות, והלך מעולה. כל הזמן הייתה לי מוטיבציה, אוקיי, תסיימי את השאלה הזאת מהר, ג'יימס צריך לבוא, ג'יימס צריך לבוא. סיימתי את הבגרות 50 דקות לפני, אבא שלי חיכה לי ליד השאר, והוא הסיע אותי מהר לשדה תעופה, בטעות מרוב הלחץ, הוא הוריד אותי בכלל, אני לחצתי אותו והטעתי אותו, הוא הוריד אותי בכלל איפה שהם ממריאים, ואז הייתי צריכה לרוץ במתחם, לרדת 3 קומות, ועשיתי את הכל בריצה, ואז הגעתי, ווואו, רק לדעת שלא פספסתי אותו, זאת הייתה הקלה עצומה. ואז פשוט, וואו, כולם חיבקו אותי, וזה היו ממש שמחות כולן שהספקתי להגיע. כי הם אמרו כמה זמן חיכיתי יום לפני, אני, שנל ואורטל חיכינו 20 שעות יום לפני, ובסוף הכל נגמר באכזבה אחת גדולה. אז כולם ציפו לי, והספקתי להגיע, זה היה כל כך מדהים, הקבלת פנים הזאת שעשיתם לי. אני ממש שמחתי שהספקתי להגיע. ואז המשכנו לחכות ולחכות. הטיסה של לוס אנג'לס, היה כתוב בלוח של הנחיתות כבר לנדד. וואו, זה היה הרגשה מטורפת פשוט לעמוד שם ולדעת שעוד מעט הוא מגיע. אז הגיע הרגע מיוחל אחרי עוד שעתיים של ציפייה שהוא בעצם בשעתיים האלה הוא כבר נחת, אבל אתם יודעים, בדיקת דרכונים, מזוודות, ואז הגיע הרגע מיוחל. נראה שונה. וואי, from yesterday here. Just a moment. From yesterday they here. אז אחרי 20 שעות שחיכיתי בשדה תעופה אתמול והוא לא הגיע, ובכינו ובכינו ובכינו, כי הוא עולה סרטון שהוא רק יוצא לפה, לישראל. אז חזרתי הביתה והחלטתי שאת הבגרות שהייתה לי היום אני פשוט עושה הכי מהר שאני יכולה. פשוט עשיתי את זה כל כך מהר, סיימתי 50 דקות לפני והצעתי, אבא שלי הסיע אותי מהר לשדה תעופה והגעתי, הצלחתי להגיע הרבה לפני שהוא בא האמת. הגעתי משהו כמו שעה וחצי לפני שהוא בא, אז אפשר להגיד שחיכיתי כמעט 22 שעות,
והצלחתי לפגוש אותו וחיבקתי אותו 3 פעמים ויש לי סלפי איתו ולחשתי לו באוזן Thank you for saving my life ואז הוא פשוט הסתכל עליי חייך ואמר I'm happy for that ואני כל כך שמחה, אני חיבקתי אותו 3 פעמים אני הבן אדם הכי מאושר בעולם עכשיו ירדתי בתחנת רכבת, אני חוזרת עם בוא לאזרחות ועכשיו הוא הזכיר לי את זה שאתמול בערב חזרתי פה בוכה עכשיו אני הבן אדם הכי מושר בעולם עשיתי את זה